בטח. זהו, וכל דבר טכני אני כאן. אז יאללה. תודה. רגע, אני אעשה רק share screen. תגידו לי רק שרואים את המצגת. רואים. רואים. שומעות ושומעים? כן, שומעים מצוין. פגז. יאללה, אז אני יוצאת לדרך כי 7:15 בול החדר ייסגר לנו, ואני ידועה בבעיית העמידה בזמנים שלי. אז איזה כיף להיות פה, אני ממש מתרגשת, ועשיתי כזה תפילה קטנה עם עצמי, לפני שחזרנו לחדרים, שהלוואי שיהיה לי את הכוח ואת היכולת לגעת במישהי היום, לעורר השראה, לשנות חשיבה. אנחנו הולכות לדבר היום על כסף, ולפני שאני אציג את עצמי, אני רק רוצה לומר עבורי היום שאחרי הפטריארכיה אני חווה אותו כשקט. לפני כמה ימים ישבתי בפגישה עסקית, בחדר היה איזה 5 אנשי נדל"ן ועורכי דין, הם כולם היו גברים, והסתכלנו כולנו על תוכנית עסקית שהוצגה על הלוח, ומישהו היה אחראי על השקף, על המספרים, על האקסל, ואני אמרתי לו מה לשנות ומה להזיז ומה לעשות, ופתאום היה איזה רגע שתוך כדי דיבור אמרתי להם חכו שנייה, הזדקפתי בכיסא וחייכתי, והם חשבו שהתפלפתי על כל המוח, ואני פתאום קלטתי שזה פעם ראשונה ב7 השנים האחרונות שאני מתעסקת בנדל"ן, בעולם הפיננסי, שהגוף והנפש והלב שלי היו שקטים, והרגשתי שיש לי מקום בכיסא, שאני לא מחכה שמישהו יבקש מנטה לסכם את הפגישה, שהפגישה לא התחילה בזה שאמרו לנטה לשלוח זימונים לכולם, שלא הייתה שום הערה על המראה החיצוני שלי, שלפני שפתחתי את הפה לא פחדתי לעשות טעות, להגיד משהו לא נכון, וגם לא הרגשתי את הצורך להתאמץ הרבה יותר מכל היושבים בשולחן, כדי שיאמינו שגם אני מבינה בכסף ובנדל"ן. פתאום היה שקט, ואמרתי לעצמי באותם רגעים, לשקט הזה הייתי רוצה שהילדים והילדות שלנו יגדלו. כמובן היה עדיף שיהיו חצי נשים וחצי גברים באותה פגישה. אז נעים מאוד, אני נטע אור ואני אוהבת כסף, אני אוהבת אותו מגיל מאוד מאוד צעיר. אני גם אוהבת נדל"ן, תוכניות עסקיות וגלידה גולדה ובכלל פחמימות. אני עוסקת ביזמות נדל"ן בארצות הברית, ב7 שנים האחרונות, אני יזמית בעברי יותר, היה לי עסק גם מעבר לים בגיל 20. רק שנייה, סליחה, קוטעת אותך, כי אני לא רואה את המתורגמנית איתנו. היא פה, אני רואה אותה. ורואים אותה על המסך? כן, אני רואה אותה. את צריכה לראות אותה? כן, אני רואה אותה כחלק מהמשתתפים, אני לא רואה אותה קבוע, כאילו היא לא כזה מופיעה כמו... הבחורה החרשת שנמצאת פה יכולה לעשות פין עליי. אוקיי. בסדר? תנסי אותה בפרטי, תראי שזה... כן, את יכולה להמשיך, בסדר. מהמם. אני גם מנטורית בתוכנית אחיות להשקעות, שזו תוכנית חדשה שאני ושתי שותפות השקנו השנה של הכשרה של נשים בשוק ההון, נדל"ן ישראל ונדל"ן ארצות הברית. וכמו שאמרתי, מאוד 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 מתרגשת להיות פה ולדבר איתכן ואיתכם היום. למטה אתם יכולים לראות קצת מהפרויקטים של בנייה חדשה, וכל הצינורות האלה שאני יושבת עליהם ומאושרת מהחיים, זה פרויקט פיתוח קרקע. פיתחנו בעצם שכונה של 185 בתים בטקסס, זה סוג הפרויקטים שאני מתעסקת בהם היום. קצת ציום ציפיות לפני שאנחנו יוצאים ויוצאות לדרך. אז אין מטרה, בשום רגע אין לי כוונה ורצון שתבואו להשקיע בארצות הברית, ולכן גם אני לא אדבר על הפעילות שלי בתחום. אני לא יועצת כלכלית ולא כלכלנית משפחה, אני לא הולכת לדבר איתכן על איך לחסוך כסף או איך להתנהל נכון כלכלית.
המטרה שלי בעיקר זה באמת לנסות לפתוח משהו בראש, אולי להזיז משהו, אולי לתת איזה רעב כזה והשראה. לא תהיה פה תיאוריה בלבד, זה כן דברים שהם באמת מאוד תפיסתיים, אבל בסופו של דבר ביום שאחרי הפטריארכיה, מבחינתי גם היום ואתמול, נשים עושות כסף ולא רק מדברות עליו, ולכן כן יהיה פה גם דברים פרקטיים, ויש לי יכולת מדהימה באמת לאכול את הראש. אז אני מתנצלת מראש על זה שבאמת נקודות מאוד ברורות של 5 שניות, פתאום אני אדבר עליהם רבע שעה, אבל מכיוון שאני בלחץ זמנים, היום לא אתן לזה לקרות. יאללה. טוב, רגע, אפשר בבקשה, אוקיי, כן, אוקיי, הסתכלתי רגע על הצ'אט. יאללה, אז על מה אנחנו הולכות לדבר היום? א', אנחנו נדבר על מה כסף מאפשר לנו, אני גם אשמח לשמוע מכן, וגם אני אגיד איך אני רואה מהו כסף עבורי. אנחנו נדבר על אמונות מגבילות שיש לנו על כסף, נפרק אותם קצת, נראה על מה הן יושבות. נושא שהוא מאוד מאוד קרוב לליבי, במיוחד בשנה האחרונה, אז זה הנושא הזה של להתנהל במרחב הפיננסי בתור אנשים שאנחנו, שזה באמת מבחינתי המהות של היום שאחרי הפטריארכיה, ומה אפשר לעשות מחר בבוקר לראות עיניי. אז אני אתחיל באמת מהנושא הראשון, אני ממש אשמח שתכתבו לי בצ'אט כל מה שעולה לכם בראש, מהו כסף עבורכן, זה יכול להיות שלילי וזה יכול להיות חיובי, זה יכול להיות אסוציאציות, מחשבות, רגשות, מה שעולה לכן ולכם בראש, אשמח שתכתבו. ובינתיים אני אספר לכם שהרומן שלי עם כסף התחיל בכיתה ג' ד' כזה, זאת הייתה הנקודה הראשונה שבה הבנתי מה המהות, מה המשמעות של עצמאות כלכלית עבורי ולא להיות תלויה באדם אחר. במסגרת הפטריארכיה אנחנו תמיד מדמיינות את זה אל מול גברים, אבל בכיתה ג' ד' מן הסתם זה היה מול ההורים שלי כיחידה אחת. אני ממש זוכרת את היציאה הזאת לקולנוע שבה נאמר לי שאני צריכה להחזיר עודף מסוים מאותם 20 שקלים או 50 שקלים שניתנו לי, והייתה לי ממש תחושה באותם רגעים שהבנתי שדברים מסוימים שאני רוצה לעשות, בחירות שלי עולות כסף, אוקיי? זאת הייתה הבנה באמת יחסית מתקדמת לילדה, ומי שאחראי על הברז הזה של המזומן זאת לא אני, זאת הייתה ממש, אני ממש זוכרת את זה כהבנה טראומטית בתור ילדה של אוקיי, מה עושים? כאילו, אני רוצה לאפשר לעצמי את הדברים האלה, הם עולים כסף, אין לי כסף, אז מה קורה? אני בעצם תלויה ב100% בהורים שלי, איך שוברים את המשוואה הזאת. ושם התחיל בעצם המסע שלי עם כסף, אהבה בלתי נגמרת, תמיד שאני אומרת שאני אוהבת כסף, חושבים שאני מתכוונת לחיי מותרות ובזבוזים וקניות, וממש לא, אני אוהבת להרוויח כסף, כי מגיל מאוד מאוד צעיר, הייתה לי הבנה שכסף שובר את התלות הזאת שלי בכל אדם אחר, זה יכול להיות ההורים שלי, זה יכול להיות גבר, זה יכול להיות מעסיק או מעסיקה, אם לי יש כסף ואני יודעת לייצר אותו ללא תלות באחרים שייצרו אותו עבורי, אז אני יכולה לנשום לרווחה. אני רוצה לראות מה כתבתם לי, חלקכם כתבתם ב-direct message, אז אני אקריא. איכות חיים, שקט, עצמאות, משהו שהייתי רוצה שיהיה לי, קושי, כסף זה חופש והייתי רוצה ללמוד איך להשקיע או לנהל אותו כך שיגדל, מהמם. אז עבורי כסף זה יכולת בחירה, אני לא יודעת אם אתם ראיתם בשקף הראשון, בפתיחה של הסדנה הזו, ששמתי את אותה תמונה, וכשערכתי את המצגת, והגעתי לשקף הזה, נורא רציתי שוב לדבר על מה זה כסף, רק שהפעם קיבלתי עצבים על המילה little שיש בו בציטוט, a woman's best protection is a little money of her own, ולפני שאני אדבר על מה הכוונה שלי בכסף ויכולת בחירה, אני רק אגיד שחלק בעיניי מהבעיה שלנו סביב הכסף, מהתפיסה הזאת, היא המילה little. הצמצום הזה שנשים חוות
נכפה עליהן, בוחרות בו, מדברות אותו, זה חלק מהבעיה. למה שיהיה לי ליטל מאני? למה שלא יהיה לי את כל הכסף שאני צריכה בשביל לחיות את החיים שאני בוחרת? למה שלא יהיה לי שפע? למה אני לא יכולה לדבר במושגים כאלה עד שאפילו ציטוט, אגב חיפשתי עוד ציטוטים על כסף וכמעט אין ציטוטים של נשים וכסף, כאילו באופן מפתיע. וגם הציטוט שהכי באמת מתחבר לי, גם בו אנחנו נרוויח קצת כסף. אז בכוונה שמתי פה קו, כי מבחינתי זה מתחיל מזה. אין שום סיבה שאנחנו נסתפק בקצת כסף. אנחנו יכולות להרוויח הרבה מאוד כסף, אנחנו יכולות להרוויח את כל הכסף שאנחנו רוצות, זו בחירה שלנו. עכשיו, כשאנחנו קוראות, קודם כל, כשאני קראתי את הציטוט הזה בהתחלה, האוטומט שלי היה להרגיש שמדובר בביטחון פיזי, זאת אומרת, הגנה על החיים שלי, זה כמובן מתחבר באמת לכל הנושא של אלימות כלכלית ומערכות יחסים רעילות, אבל בכוונה דווקא כתבתי פה שמבחינתי הכסף נותן לי הגנה על הזכות הבסיסית שלי לבחור. כאשר לי יש כסף, כשאני יודעת לייצר כסף שהוא שלי והוא לא ליטל, הוא מספיק, בשביל שתהיה לי יכולת לבחור בהמון מקומות בחיים שלי, ולא להתנהל כמו שהרוח לוקחת אותי, או אם תרצו הפטריארכיה. כשאני מרוכזת בלייצר את הכסף הזה עבור עצמי, אני בוחרת לקחת שליטה במקום לחכות לקבל אותה, ומבחינתי אחד הדברים המשמעותיים זה המקום הזה. המעבר, לפני כמה זמן כתבתי פוסט שעסק בערך שלנו ובלבקש העלאה בשכר ובכמה שליטה יש לנו ואחריות בלבוא ולקבל יותר ולבקש יותר ולדרוש יותר, וחלק מהתגובות שקיבלתי זה באמת האשמת הקורבן. כל מה שאני אומרת פה הוא ראות עיניי בלבד, והתפיסה שלי לגבי הפטריארכיה היא שיש לי את היכולת בכל רגע נתון לבחור לצאת מעמדת הקורבן ולקחת שליטה, לעשות איזושהי פעולה. אם אני עכשיו מחכה שיחוקקו חוקים ויעשו העדפות מתקנות ויבינו שגברים ונשים מגדלים ילדים במציאות שווה והמעסיק יתייחס לנשים וגברים אותו דבר וכו' וכו', אם אני אמשיך לחכות לזה אני אמשיך להישאר מאחורה. במקום זה אני מבינה שאני יכולה לייצר מציאות אלטרנטיבית שהיא עוקפת פטריארכיה. אני מדברת כמובן על עולמות הפיננסיים, זה כמובן לצערי לא תופס בכל מקום, אבל אני מדברת על העולם שלי. במציאות הזאת אני מחליטה באיזה מערכת יחסים אני רוצה להיות, ואיפה וכמה אני עובדת, ומה אני עושה עם הכסף שלי, ואם ומתי אני אהיה עם הילדים שלי, ואיזה ויתורים אם בכלל אני אחליט לעשות, וכשתחשבו על זה, הכסף מאפשר לי את כל זה, כי בעצם כל המקומות שבהם נכפת עלינו מציאות מסוימת, שבה לא מכירים בנו ברצונות, ביכולות, ברגשות, באמונות שלנו, זה באמת מקומות שיכולים להיפטר, לפחות בעולמנו, כל אחת בעולמה, אם הכסף is not an issue. אני יכולה להגיד לכם שאני לדוגמה בתור עצמאית, בוחרת מתי להוציא את הילדים שלי ולהיות איתם, כי אין אף אחד שמכתיב לי האם אני יכולה לעשות את זה עכשיו או לא, והאם אני במשרת אם או לא, שאגב זה ביטוי שמוציא אותי מדעתי, בכל מקום ברשת בו אני רואה משרת אם, חשוב לי לציין שגם אבות יכולים לבחור להיות עם הילדים אחר הצהריים, כמו שאימהות יכולות לבחור להישאר עד מאוחר בעבודה. אז כל המציאות הזאת שבה אני מחליטה מה אני רוצה לעשות, איך אני רוצה להיות, איך אני רוצה להתנהל, זה דברים שמתאפשרים כשאני אחראית על ייצור הכסף בעצמי. זאת אומרת, הכסף מבחינתי, it's not an option, זה לא מותרות בשביל שאנחנו נוכל להרשות לעצמנו דברים יפים וליהנות יותר בעולם, זה בעיניי ברמה הישרדותית של הדברים הכי חשובים לנו, הבחירות הכי משמעותיות שיש לנו בחיים. סתם אנקדוטה, אני נפרדתי מאב ילדיי לפני 1.5 שנה, הפרידה הייתה חלקה כי היה לי כסף. סליחה שאני אומרת את זה ככה, אבל גם בא לי לזרוק פה שנייה משהו למציאות.
אני שמה רגע בצד המון דברים אחרים שיכולים לקרות בפרידה. לא היינו נשואים, כי גם, אני לא מתחילה אפילו לדבר על הרבנות ועל דברים כאלה, זה באמת לא הנושא של היום, אבל אני פתאום מסתכלת במבט אחורה, אנחנו חברים מאוד טובים, אני ושחר, אני מסתכלת במבט אחורה ואני אומרת לעצמי, מה היה קורה אם על כל הקושי הגדול, הרגשי והילדים וכל מה שעברנו שם, גם הייתי צריכה להתנהל בתוך מציאות שבה אין לי את היכולת הכלכלית לתפעל את כל האירוע הזה. אני מכירה לצערי לא מעט נשים שנשארות במערכות יחסים, אני לא מדברת כרגע על רעילות או אלימות חלילה, כי שם באמת כסף הוא לא תמיד מה שיפתור, או, כמובן, אבל נשים שנמצאות במקום שלא טוב להם ולא יכולות לקום וללכת בגלל הקטע הכלכלי, זה דבר נורא. אז כשאני אומרת שכסף הוא הישרדות, מבחינתי הוא הישרדות של הלב והנפש והנשמה שלנו, הרבה פעמים זה נשמע כזה מאוד, כסף, כאילו זה כזה חומרי, ואנחנו רוצות לדבר רוחנית, אבל מבחינתי זה הבייסיק של הבייסיק, להיות איפה שהלב והנשמה שלנו רוצות להיות. אני עוברת לדבר על אמונות מגבילות. רגע, אני רוצה לראות שאין שאלות. נוגה כותבת, כן, אז באמת כל הנושא הזה באמת ששואלים אותנו, אם אנחנו אימהות או נשואות או בנות כמה אנחנו, זה באמת דברים שהם מזעזעים. עזבו שיש חקיקה לגבי זה ובאמת אי אפשר לדבר על מצב משפחתי, זה לא חוקי, תקנו אותי אם אני טועה, כי אני באמת לא יודעת החוק עד הסוף, אבל להבנתי אסור לשאול שאלות כאלה ברעיונות עבודה או לרמוז לכך, אז לגמרי, זה חלק מהבעיה שאנחנו מתמודדים ומתמודדות איתה. אני עוברת לדבר על אמונות מגבילות, אז התפיסות שיש לנו לגבי כסף שגדלנו וחונכנו על פיהן, אנחנו באלפי, עשרות אלפי, מאות אלפי דורות של פטריארכיה, מן הסתם המון דברים לגבי כסף טבועים בנו, אני נורא רוצה שניקח עכשיו את הזמן כדי שנייה להעלות אותם פה, ושכל אחת תשאל את עצמה, האם זה נכון לגביי? כשאתן תקראו את זה על המסך, בא לי שתשאלו את עצמכם, מה אני מרגישה כשאני קוראת את המשפט הזה? הוא נכון לגביי? אני מתחברת אליו? אני יודעת שזה נכון כי כולם אומרים את זה, כי ההורים שלי אמרו את זה, כי הבני זוג או הבנות זוג שלי אמרו את זה, והאם אנחנו יכולות להתחיל לתרגל מערכת יחסים וחשיבה אחרת? אז הדבר הראשון שאני רוצה להעלות פה זה הנושא הזה שאין לי באמת צורך לנהל את הכסף שלי ומישהו אחר מנהל לי אותו. זו תפיסה שלצערי נתקלתי בה אצל המון נשים. אני יכולה לספר לכם שבגיל 21 היה לי עסק בניו זילנד, העסקתי 25 עובדים, ניהלתי מחזורי מחירות של מיליוני שקלים, והיה לי פחד מטורף לבדוק את חשבון הבנק, אוקיי? אבא שלי, שהיה מלווה אותי בעסק, הוא יועץ פיננסי, הוא יועץ עסקי, אז הוא היה מלווה אותי בכל הבנייה של העסק, והייתי בחרדה מטורפת מהחשבון בנק, והוא הייתה הדמות שפשוט זרקתי עליו את האחריות של החשבון בנק. אני יכולה להגיד לכם שמה שהתחיל מאיזשהו פחד קטן, ככל שהמשכתי לזרוק על אבא שלי את האחריות הזאת בחשבון בנק, פשוט הפך והתעצם, עד שבשלב מסוים וגם בערך שנתיים אחרי שסגרתי את העסק בניו זילנד, לא הייתי מסוגלת להיכנס לחשבון הבנק. זה הרבה פעמים מדרון מאוד חלקלק, המקום שבו אנחנו מבחירה, נותנות את המושכות, נותנות את המפתחות של העסק הפיננסי הזה שהוא החיים שלנו למישהו אחר, והמציאות הכואבת היא שזה בניגוד מוחלט למה שעלול לקרות. זאת אומרת, 90% מהאנשים כך או כך בשלב מסוים בחייהן יידרשו לנהל את הכסף בעצמן, בין אם זה בחיי הרווקות, גירושים או פרידות לא עלינו, ומוות של בן זוג עוד יותר לא עלינו. אנחנו צריכות לנהל את הכספים, אין מה לעשות, אין איך להתחמק מזה. אנחנו חיות יותר זמן מגברים, אחוז הגירושים הולך ועולה, ולכן באמת המקום הזה, התפיסה הזאת של מישהו אחר יעשה לי, היא תפיסה
ככל שנקדים לשנות אותה בתוכנו, ולהבין שיש לנו אחריות מאוד מאוד גדולה, כך זה יטיב איתנו. ואפרופו באמת היום שאחרי הפטריארכיה, אני תמיד חושבת על זה בתור, זה בדיוק המקום הזה שבו אנחנו מחכות שמישהו יעשה עבורנו, במקום לבוא ולהגיד, אוקיי, זה חלק מהשליטה שאנחנו יכולות לקחת לחיים שלנו, לא בכל מקום יש לנו את האופציה הזאת, אז פה יש. אז אפשר החל ממחר בבוקר לנהל בעצמנו את הכספים בצעדים קטנים, אנחנו נדבר על זה אחר כך. כסף והשקעות זה לגברים, אני עוברת הלאה לאמונה השנייה. כסף והשקעות זה לגברים בלבד, או אני לא מבינה בזה, וואו, כמה אני שומעת את המשפט הזה מנשים. אני מאמינה שהתפיסה הזאת היא הגיעה איפשהו מהאדם הקדמון, ששם הגבר היה פרוביידר, נכון? כאילו שתבינו שאין לי, זה לא שיש לי דוקטורט במגדר, אפילו לא קרוב, הכל מבוסס על היגיון. תשמעו, כשאנחנו היינו צריכות להניק את הילדים במערה ליד האש, אחרת כולנו היינו מתים מקור, והגברים צדו ממוטות, אז זה נורא הגיוני שהם היו הפרוביידר, ולהם היה את הטייטל של אתם צריכים לדאוג שכולנו נמשיך לחיות ויהיה לנו מה לאכול, ואנחנו נהיה הקרגיבר והמניקות, הכל סבבה. פשוט עברנו מאז המון שנים, אוקיי? ומעבר לזה שאנחנו ממשיכות להיות באמת היולדות, האימהות, ובאיזשהו מקום גם הקרגיבר, הנושא הזה של הפרוביידר הוא התעדכן. כבר לא צריך לצוד ממוטות, יש תנורים שמחממים אותנו בבית, ולכן התפיסה הזאת חייבת לעבור עדכון תוכנה במוח של כולנו, גברים כנשים ונשים כאחד. אגב, אפרופו היום שאחרי הפטריארכיה, אני המון פעמים מסתובבת בעולם עם מין מחשבה כזאת של כמה מסכנים הגברים בעולם שבו אוטומטית הם אלה שאמורים להבין בכסף. בדיוק כמו שמסתובבות נשים שמאוד מבינות בכסף ותופסים אותם ככאלה שלא, הם תופסות את עצמם, כמה נורא זה התיק הזה שמקבל גבר שאין לו את היכולת להבין בכסף כמו לנשים מסוימות. ולכן אני באה ואומרת, שזה מביא אותי לנושא הבא, רגע, סליחה, כן, אין לכסף מגדר, בסדר? כשאני מדברת על נכסים או מניות או השקעות, מניה לא באמת שמה לב אם קנה אותה גבר או אישה, תיק בשוק ההון לא ירד או יעלה כי מנהל אותו גבר או אישה, התחום הזה לא קשור בכלל למגדר שלנו, זה הכל השלכות חברתיות ותרבותיות שאנחנו עושים עליו, ולמעשה, אני חוזרת רגע אחורה, כן לשקף הקודם, יש המון מחקרים שעשו על הניהול של נשים של כסף, כולל ב-2008 במשבר הסאב פריים, לקחו מאות נשים וגברים שניהלו תיקי השקעות, ובאופן מובהק, נשים עשו הרבה פחות טעויות קריטיות בניהול התיקים שלהם, פעלו בצורה הרבה פחות אימפולסיבית בזמן המשבר, הפסידו הרבה פחות כסף בשוק ההון. המציאות שמוכחת כבר בכל כך הרבה מחקרים ואפשרויות, היא שבאמת נשים לא משקיעות פחות טוב מגברים, אנחנו משקיעות אחרת. יש לנו סט של תכונות, שאם היו לוקחים את המשקיע המושלם והיו משלבים בו גם תכונות נקביות וגם תכונות זכריות, הוא היה המשקיע המושלם. זה לא נכון לחשוב שאנחנו, אם ממש נתאמץ להתאים את עצמנו לתבנית הגברית, אז נוכל להשקיע. אני תכף אדבר גם על זה. אז באמת הנושא הזה שלא מדברים על כסף בכל רם, המון פעמים אני שומעת נשים שאומרות לי שלא נעים להם לבקש העלאת שכר, כי הן לא רוצות שיתפסו, הן לא רוצות שיחשבו שהן חמדניות או רודפות בצע. וזה גם משהו רגע לעצור ולשאול, האם הרצון להיות בעצמאות כלכלית ולהרוויח כסף ולקבל תגמול בהתאם לערך שלנו, האם זאת רדיפת בצע? הרי שגבר מבקש העלאה בשכר, זה נורא לגיטימי וסיבה לחגיגה, למה אנחנו לא יכולות לעשות אותו דבר, למה זה לא לגיטימי שנתעסק בכסף, למה זה לא בסדר שנדבר על זה. אני יכולה להגיד לכם שאצלי בבית יש לי
שני ילדים, שבהצגה העצמית בהתחלה, בגלל הלחץ, שכחתי להזכיר אותם, אבל התמונה שלהם הייתה שם, שי ואלון, ואני יכולה להגיד לכם שאצלי בבית דיבור על כסף הוא דיבור שנוכח כל הזמן, לשניהם באופן שווה. אחת המילים שחוזרות אצל שי המון זה המילה כסף, אם אני רוצה להרוויח כסף, איך אני ארוויח כסף, מה אני יכולה לעשות כדי להרוויח כסף, בדיוק כמו שאצל אלון חוזרת המילה רגשות. כי מדברים אצלי בבית על רגשות וכסף באותה צורה, גם לבן וגם לבת סביב אותם נושאים, וככה הייתי רוצה גם שהם יגדלו. ברגע שאנחנו נשנה את התפיסה שלנו על כסף שהוא משהו נחות, ונבין שהוא משהו הכרחי, והוא דבר נהדר להתעסק בו, במיוחד עבורנו, אז אנחנו נוכל להתקדם, כי כרגע אנחנו מאחור גם בעולם ההשקעות, גם בקריירות וגם במשכורות שלנו. נקודה נוספת שהיא באמת מאוד מאוד חשובה ואצלי עשתה את השינוי הכי משמעותי בצורה שבה אני חיה את החיים היום, זה באמת המשוואה הזאת שעבודה קשה שווה כסף. היא אגב היא לא מאפיינת בעיקר נשים, היא מאוד מאפיינת דורות אחורה, וזאת משוואה שברגע שמצליחים לנפץ אותה, אז החיים משתנים. הסיבה שהמשוואה הזאת כל כך קריטית לנשים, היא כי הפקטור של זמן אצל נשים הוא מטורף. זאת אומרת, אנחנו היום חיות במציאות שאם אנחנו רוצות לבחור להיות אימהות נוכחות, אוטומטית, החברה, המעסיקים, התרבות, העולם, איך שלא תקראו לזה, אומרת זה אחלה, שזה מה שבחרת, אנחנו נורא מעריכים את הבחירה, זה מקסים, ויש לך חופש לבחור מה שאת רוצה, קחי בחשבון, שאת עכשיו נשארת איזה 3,000 קילומטר מאחורה, בעולם הפיננסי. אי אפשר גם וגם, אי אפשר גם וגם, מאז שאני ילדה זה מה שאני שומעת, אי אפשר גם וגם. את רוצה לנוח, את רוצה להוריד רגל מהגז, תוותרי על הכסף. את רוצה להרוויח כסף, אז תחזרי הביתה ב8-9 בערב. את רוצה להתקדם בקריירה, זה על חשבון המשפחה. אנחנו גדלים במציאות שבה אין גם וגם, ומי שאומר גם וגם הוא חי בסרט, ואני אומרת לכם שיש גם וגם, זה בחירה. אין גם וגם לא כולנו נקום מחר בבוקר ויהיה לנו גם וגם. ברור שהיום במערכת החינוך מורות לא מרוויחות שכר של אנשי הייטק. נכון להיום בהייטק אנשים נדרשים לעבוד יותר שעות ממטפלים עצמאיים ברפלקסולוגיה, whatever, אבל אני יכולה להגיד לכם בתור מישהי שחיה גם וגם, שמי שרוצה גם וגם יכולה לעשות גם וגם, ואחד הדברים שמאפשרים לנו את זה, זה לשבור את המשוואה שזמן שווה כסף. זה מתאפשר על ידי הכרה בערך שלנו, שהוא לא תמיד תלוי בזמן. אני לא בהכרח, כשלי יש פרויקט נדל"ן, יכול להיות שאני ארוויח בו כמה מאות אלפי דולרים, זה לא אומר שעכשיו אני עבדתי בשבילו 8,000 שעות, אני כבר לא מתחילה למדוד את עצמי בכמה משלמים לי לשעה, אלא במה הערך שאני מביאה לעולם. והדבר השני זה באמת הנושא הזה של השקעות. ברגע שאנחנו מתחילות להשקיע את הכספים שלנו, זה יכול להיות בשוק ההון, וזה יכול להיות בנדל"ן, וזה יכול להיות ליצור מוצרים של הכנסות פסיביות, כמו קורסים דיגיטליים, שאגב אין לי בהם שום ניסיון ואני לא מתעסקת בהם, אבל יש המון אנשים שמתעסקים בהם ומלווים בנייה שלהם. ברגע שאנחנו שמות את הכוונה שלנו על לייצר אפיקי הכנסה נוספים, אנחנו מתחילות להיות פחות ופחות תלויות בזמן שלנו, בזמן הפנוי שלנו, ואז הזמן הפנוי שלנו יכול ללכת לכל מקום אחר שאנחנו בוחרות. כדי להתחיל להשקיע צריך מלא כסף, הבטחתי לכם פרקטיקה, here it is, ריבית דריבית, אחד הדברים היפים, הקסומים, הנפלאים שיש לעולם להציע, לא פחות ממבצעי הבלק פריידיי של נובמבר. אז יש לכם פה שתי טבלאות ממחשבון ריבית דריבית שהוצאתי מהאינטרנט, זה כלי פיננסי נגיש וחינמי לכולן ולכולם, כל מי שרוצה להתעסק בכמה כסף יהיה לו עוד 25, 30, 40 שנה, אני ממליצה, זה ממש כיף, אני לא צוחקת, אני ממש ממליצה לשחק בכסף
ולהתעסק בכמה יהיה לכם וכמה תרוויחו וכמה זה ייצר וכמה זה יהפוך להיות, זה חלק מהשינוי, מהשינוי המחשבתי. אז מצד ימין, אני מתחילה פה מצד ימין, אנחנו מדברות על סכום הפקדה של 1,000 שקלים, אני יוצאת מנקודת הנחה שלאף אחד מאיתנו אין שום חיסכון כרגע, מחר בבוקר אנחנו מדברים עם המעסיק או המעסיקה, כי קיבלנו השראה מההרצאה, ואנחנו מקבלים תוספת בשכר של 1,000 שקלים. אנחנו עם אותה רמת מחיה, ולכן אותם 1,000 שקלים יכולים ללכת לחיסכון, במקום ללכת לחיסכון ולהיות בבנק, כי אנחנו לא מבינות בכסף, ואין לנו מושג מה לעשות עם זה, אז פשוט נשאיר את זה בעו"ש, עובר ושב. אנחנו שמות את זה בקופת גמל, קופת גמל זה מוצר השקעה, כמו קרנות פנסיה וקרנות השתלמות, ומוצרים פיננסיים אחרים שלא ניכנס אליהם, אבל זה מוצר שאפשר להפקיד בו עד 72,000 שקלים בשנה, ויש לו הטבות מס כאלה ואחרות, והוא גם מאוד קל לתפעול, זאת אומרת, אם אתם תפנו לכל אחד כמעט מבתי ההשקעות בישראל, מיטב דש והראל וכל החבר'ה האלה, ותבקשו לפתוח קופת גמל, אז הם יוכלו ללוות אתכם. אנחנו שמות 1,000 שקלים מדי חודש, אותם 1,000 שקלים שקיבלנו העלאה במשכורת, ואנחנו שמות את זה במסלול S&P 500. אני שוב לא נכנסת עכשיו לדיטיילס, גם כי אני לא באה מהתחום של שוק ההון, אבל אני כן אגיד ש-S&P 500 זה איזשהו מדד שבעצם מאגד את 500 החברות טכנולוגיה המובילות, וזה מדד שלאורך המון שנים, גם אם הוא תנודתי, לאורך שנים, אנחנו מדברות על 15, 20, 25, 30 שנה, בממוצע הוא עושה באזור ה7-8% בעשרות שנים האחרונות. ולכן אני מרגישה נוח במחשבון הזה לשים 7%, בהנחה ואתם באמת משקיעות במדד הזה. עוד 30 שנה, הפקדתם סך הכל 361,000 שקלים, שהפכו להיות 1,220,500 כמעט. למה זה קרה? בגלל ריבית דריבית. הכסף צובר ריבית, אם בהתחלה היה לנו 1,000 ואז עוד 1,000 ואז עוד 1,000, כל חודש על ה1,000 התווספה הריבית, וזה מה שנקרא ריבית דריבית. כל פעם הריבית מוכלת, חלה על הסכום החדש. אני כן אגיד למען הגילוי הנאות, שזה לא כולל פה עכשיו דמי הפקדה ודמי ניהול וכל מיני דברים שמשתנים מקרן לקרן, אבל זה ככה קריאת כיוון. מעבירה אתכן שמאלה לטבלה השנייה, שנה אחרי שביקשתן העלאה של 1,000 שקל, יכול להיות שעזרתן אומץ ועברתן מקום עבודה, יכול להיות שהתחלתן להשקיע את הכסף שהיה לכן בעו"ש, בעובר ושב, וקניתן נכס להשקעה בארץ או בחול, יכול להיות שעשיתן קורס דיגיטלי, ועכשיו בנוסף ל1,000 שקל מהמשכורת יש לכן עוד 1,000 שקל, עכשיו כבר יש לכן את היכולת להפקיד בכל חודש 2,000 שקלים, 2,000 שקלים, 7%, 30 שנה, אנחנו מדברות על כמעט 2.5 מיליון בעוד 30 שנים. אני יכולה להגיד לכם זה ככה לסבר את האוזן, איזה עולמות נפתחים בפני מי שבא לרגע לשנות את התפיסה אני לא מבינה בכסף, מישהו אחר יעשה את זה, לבין איזה מגניב זה כסף. מה יקרה אם עכשיו אני אתחיל לדבר על זה, להתעסק בזה, לשחק בזה, מה יכול להיפתח עבורי גם? וסתם כדי לזרוק פה עוד משהו לאוויר, אני לא שמתי את זה כי לא רציתי שיהיה כבד מדי בהרצאה, גם לא ידעתי מה הרקע של כולם וכולן, אבל אני יכולה להגיד לכם שבהרצאה אחרת, שדיברתי על זה שלא צריך, כדי להתחיל להשקיע לא צריך מלא כסף, נתתי דוגמה נוספת של משקיעה שלי, שמשקיעה איתי בארצות הברית, שמנפה קרן השתלמות, היא נכנסה להשקעה של חצי שנה, הייתה לי איזושהי השקעה ממוקדת של חצי שנה, בריבית מאוד יפה, זה היה כמו הלוואה לי ליזמת, השקעת חוב, והיא נכנסה על ידי כך שהיא מנפה קרן השתלמות, קרן השתלמות, אני מניחה שחלקכן מפקידות אליה כסף, מדי חודש, בין אם אתן עצמאיות ובין אם זה אוטומטית מהמשכורת שלכם,
לא הרבה אנשים יודעים את זה, אבל אפשר למנף קרנות השתלמות, כלומר לקחת הלוואה על חשבון הקרן, מכיוון שהכספים שלנו כבר יושבים בכל הגופים הפיננסיים, אז לקבל הלוואה על חשבון הכספים שיושבים אצלם, זה תהליך שהוא גם פשוט וגם מאוד זול. אני שמה רגע בצד את העובדה שאנחנו בסביבת ריבית טריקית היום, הריביות עלו, אבל באופן כללי שתדעו שזה ההלוואות הכי זולות שאפשר לקבל בשוק, ומה שאותה משקיעה עשתה, היא בעצם מנפה קרן השתלמות. הקרן השתלמות מאפשרת לשלם ריבית בלבד, זה נקרא בלון. בלון זה בעצם הלוואה שבה אנחנו משלמות ריבית בלבד לאיזושהי תקופה, וזה מאפשר לנו תזרים טוב יותר. אז היא לקחה הלוואת בלון, היא השקיעה את כל הכספים אצלי, אחרי חצי שנה קיבלה את הכספים, החזירה אותם לקרן ההשתלמות, ובעצם יצא לה להרוויח עוד, אני חוסכת לכם את החישוב, כי הוא לא מוצג על השקף, אז אני לא רוצה לבלבל, אבל בסופו של דבר יצא לה להכניס עוד 1,000 שקלים לחודש, באותם חצי שנה, יש מאין. למה יש מאין? כי זה כסף שלא היה אצלה, הוא היה בקרן השתלמות, ופתאום היה לה את הכסף הזה בגלל שהיא מנפה אותו, השקיעה אותו, החזירה אותו, ויצרה לעצמה עוד כסף. אותם 1,000 שקלים לצורך העניין, היו יכולים להיות אותם 1,000 שקלים מהדוגמה פה, שהיא הייתה מפקידה מדי חודש, שהיו הופכים להיות 1,220,000, כמובן שאנחנו מדברות על הפקדה מדי חודש ולא רק לחצי שנה, אבל זה ככה, זה מה שקורה כשמתחילים להתעסק עם זה. אני עוברת לאמונה הבאה, אבל מה אם אני אפסיד? כמעט תמיד זו שאלה שעולה מנשים שמדברות איתי. אני מרגישה שחלק מהפטריארכיה זה הלגיטימציה לגברים לשחק בכסף ולקחת עליו סיכונים, וחוסר הלגיטימציה לנשים להיות במשחק. זה שאני גם קוראת לכסף משחק מלחיץ נשים, אני תמיד מרגישה שהם כזה, כאילו, זה לא משחק, זה קריט, זה החיים שלנו, וזה בדיוק, וזה נכון, זה החיים שלנו, וכדי שזה יהפוך להיות חלק מהותי מהחיים שלנו, אנחנו חייבות לשחק במשחק. לשחק במשחק זה אומר שאפשר לפעמים להרוויח, ואפשר לפעמים להפסיד, אפשר להפסיד פחות וללכת על השקעות יותר סולידיות, אפשר לקחת סיכונים יותר משמעותיים, אבל אפשר לעשות את כל זה כשאנחנו מתחילות לחנך את עצמנו פיננסית, להתעסק בתחום, להבין מה אנחנו עושות. מבחינתי ההפסד זה בדיוק כמו פחד, תמיד שאנשים שואלים אותי, אבל איך לא פחדת לעשות את הפרויקט הזה והזה? אותו דבר כמו פחד, מבחינתי המחיר שאני משלמת על להישאר במקום, המחיר שאנשים משלמות על לא להיכנס למשחק הכסף, הוא תמיד יהיה הרבה יותר גבוה, מהמחיר שהן עלולות לשלם אם יהיה להם בדרך איזשהו הפסד. ככה אני רואה את זה. ואני רואה את זה לא רק בגלל החוויה האישית שלי, אני רואה את זה על החוויה של המון נשים. נכון להיום בערך 80% מהמשקיעות והמשקיעים שלי הם נשים. אני רואה את זה על נשים שמשקיעות איתי, נשים שנכנסו לתחום, ואיפה הם היו כשהם התחילו איתי בהשקעה הראשונה, איפה הם היום, לא רק איתי, באופן כללי בעולם הפיננסי. ברגע שאנחנו נכנסות למשחק הזה, השמיים הם הגבול, ו-there's no way back. ברגע שאנחנו מבינות שיש לנו את הלגיטימציה ואת המקום, ואנחנו יכולות ומסוגלות להתחיל לדבר על כסף, להרוויח אותו, לשחק איתו, ולקחת את הסיכון והסיכוי הזה, אני לא מכירה אף אישה שהפסיקה להתעסק בכסף, כי היא הבינה שעדיף לה כמו קודם. לא מכירה. זה רק עולם של צמיחה שהולך ומשתכלל ומתפתח וגדל, ובאמת מאפשר המון המון בחירה. מצד שמאל יש ציטוט שאני ממש אוהבת, הוא מלווה אותי באמת בהמון מקומות שלא רק סביב כסף, סביב יזמות ופחדים ולצאת מאזור הנוחות. עד כאן אמונות מגבילות. יופי, יש לי עוד זמן. לפני שאלות וכאלה, אז אני רוצה באמת לדבר על הנושא שמבחינתי הוא כמעט מהות העשייה שלי בזמן האחרון, זה עדיין לא התגבש לעשייה עצמה, זה יותר באמת משאלת הלב שלי, אבל אני
רוצה לומר לכם שבשבע השנים האחרונות שבהן אני באמת בעולם הזה של הנדל"ן, בעולם הפיננסי, עברתי תהליך מאוד ארוך שאני מרגישה עלה לאיזה הילוך שלישי, רביעי, חמישי רק בשנתיים וחצי האחרונות. אני נכנסתי לתחום בתור עובדת אצל יזם נדל"ן, לאט לאט הפכנו להיות שותפים, לפני שנתיים וחצי עזבתי אותו, ובכל 4.5 שנים שעבדנו ביחד, אני יכולה להגיד לכם שהתפיסה שלי הייתה, סיפרתי לעצמי שאני אישה שמתנהלת בעולם הפיננסי, אבל היה לי אפס חיבור לעצמי, אפס חיבור לתכונות הנשיות שבי, ניסיתי להשתיק אותם בכל דרך אפשרית, ניסיתי לדבר את השפה הגברית ואת הפטריארכיה, ניסיתי להיות כמוהם. הרגשתי שרק אם אני אשחק את המשחק כמו הגברים, אני יכולה לשחק את המשחק, והיה בי ובער בי בפנים רצון לעשות את הדברים אחרת, ולא היה בי את האומץ וגם לא ראיתי את הדרך, עד שלפני 2.5, גם כשנולדה, זה היה האמת 3 שנים, קצת אחרי שנולדה שי, הבת שלי, פתאום משהו השתנה בי, נסיבות אפשרו לי פתאום לראות את הדברים אחרת, והחלטתי לעזוב את השותף הקודם שלי ולצאת לדרך עצמאית, ופתאום יצאתי לדרך עצמאית ועמדתי אני מול העולם, עושה נדל"ן, נטע עושה נדל"ן עכשיו, אחרי ש4.5 שנים התחבאתי מאחורי השותף. היה לי מאוד קל להגיד, הוא מבין בנדל"ן, אני אישה, אני ממש טובה בלנהל תהליכים, ואני נותנת שירות לקוחות מעולה למשקיעים שלנו, ואני מנהלת את האופרציה, אני מאוד פדנטית, אבל הוא מבין בכסף ובנדל"ן, אז הוא יעמוד מולכם, ואני אהיה פה שנייה מאחורי הקלעים, ואף אחד לא ידבר איתי, בסדר. ופתאום הייתי בפרונט, ותסמונת המתחזה, שאני יכולה להגיד לכם שהיא חברתי הטובה ביותר, ואויבתי הגדולה ביותר, ישבה לי פה, כל הזמן, את לא יודעת נדל"ן, את לא מבינה בכסף, את לא יודעת, בי, ומה שאני עשיתי כדי להתמודד איתה, זה שהתחלתי לספר את הסיפור הנדל"ני, ההשקעתי, היזמי שלי, בדיוק כמו שהוא. הכי חשוף, הכי פגיע, הכי גלוי, הכי כנה, במקומות שנכשלתי, אמרתי את זה כמו שזה, את ההומור העצמי שלי והגישה אני לא לוקחת את עצמי יותר מדי ברצינות, הבאתי אותה כמו שהיא ברשת החברתית, ופתאום קלטתי, והסיבה באמת שכל זה היה ממקום של באמת להתמודד עם הפחדים שלי, ומה שזה עשה זה שזה פשוט הביא אנשים אחריי, משקיעים ומשקיעות שבחרו להשקיע איתי, בדיוק בכל המקומות שהיה נראה לי הכי הגיוני בעולם שאין סיכוי שמישהו יבוא, כי אני למדתי, אותי לימדו, שכשנדברים על כסף ועל ביזנס ועל עסקים ועל נדל"ן, אנחנו חייבים להיות חזקים, אנחנו צריכים לשדר הצלחה, אנחנו צריכים לא לגמגם ולא לחייך, ובטח לא להיות רכים, ופגיעות וחשיפה ואותנטיות, אין להם מקום בחדרי הישיבות של העולם העסקי, בטח לא כשמדברים על נדל"ן, ופתאום ראיתי מציאות אחרת. פתאום היה משהו, יש לי צמרמורת שאני מדברת על זה, פתאום הבנתי, זה התחיל באמת ממקומות של פחדים עמוקים שלי, ופתאום קלטתי שכשאני מביאה את הגרסה הכי כנה ואותנטית שלי כמו שהיא, עם תכונות שהן גם נשיות וגם גבריות וגם נקביות וגם זכריות, אני מביאה את נטע כמו שהיא לתוך המרחב העסקי והפיננסי, קוראים קסמים, ומשקיעים ומשקיעות באים איתי, ויזמים ויזמיות חוברים אליי, והמון קולגות שכל הזמן ניסיתי להיות כמוהם ולעשות את הדברים כמוהם, ופתאום באתי כמו שאני, נוצר שם איזשהו חיבור שהוא מאוד כנה ואמיתי, וזה היה ריפוי מטורף
עבורי, וזה הלך והתחזק במיוחד בשנה האחרונה, שפתאום הבנתי שעבר איזשהו שלב נוסף בין המקום הזה של אוקיי, אני עושה כסף, אני מדברת על כסף, אני פועלת בעולם של הכסף, אני פועלת בעולם הזה בתור נטע. ולא רק שאני אפעל בעולם הזה בתור נטע, אני אעשה ארגזים של כסף, בלי להתנצל על זה, עם כל התכונות שהופכות אותי לאדם השלם שהוא אני, וזה יכול להיות גם פגיעות, גם רגישות, גם הססנות, גם ביטחון עצמי, גם חוסר ביטחון עצמי, הכל מהכל, כי בי יש הכל מהכל. ואחד הדברים שאני באמת רוצה להביא לעולם ולנסות לדבר אותם החוצה, זה את המקום הזה, כי אני מרגישה שבאמת כשאני נכנסתי לעולמות הפיננסיים והעסקיים, הייתה תחושה כזאת של עשית את הצעד הראשון, יש לך את האומץ להתחיל להתעסק בזה, אחלה, את בסביבה גברית, act accordingly. ופתאום יש לי תחושה כזאת שלא רק שאפשר לעשות את זה כמו שאנחנו, אלא שהאנרגיות הנשיות שאנחנו מביאות יכולות להביא אותנו לתוצאות בעולמות הפיננסיים והעסקיים שהן הרבה יותר טובות ומיטיבות איתנו, מאשר כשאנחנו מנסות להתאים את עצמנו לפטריארכיה. ואני יכולה להגיד לכם שאחד הדברים היותר מרגשים זה שגם יזמים, גברים בתחום, פונים אליי, ופתאום אני רואה שבאמת יש משהו יותר רך שיוצא כלפי משקיעים ומשקיעות, ויוצא ברשת, ופתאום לדבר על כישלונות זה בסדר, ופתאום להביא פגיעות וחשיפה זה סבבה. ואני באמת, מבחינתי, שליחות עבורי זה באמת להוכיח דרך עשייה אמיתית, שזה לא או זה או זה. שהתכונות הנשיות האלו שלנו, אותן תכונות שהופכות אותנו לקרגיבר ולאימהות נפלאות ונשים מדהימות, הן לא עומדות בדרכנו להרוויח כסף ולעשות עסקים, הן הרוח הגבית שמאפשרת לנו לעשות את זה טוב יותר. אז זה לגבי להתנהל במרחב הפיננסי בתור אנשים שאנחנו, ואני באמת חושבת ביום שאחרי הפטריארכיה, אנחנו, נשים וגברים כאחד, כולנו פשוט מחוברים לכל מכלול התכונות שיש בנו כבני אדם שלמים, ומבינים שאין רק משהו אחד שעובד, אלא שחיבור עצמי ואותנטיות זה מה שמביא אותנו להצלחה. ולפני כזה שאלות וסיום, אני באמת רוצה לדבר על מה אפשר לעשות מחר בבוקר. אני שונאת שאומרים לי שזה הכל בסטייט אוף מיינד. אני שונאת המשפט הזה, אבל תקשיבו, מה אני אעשה? אני באמת אומרת לכם שבכל הקשור לכסף, לא משנה באמת כמה כלים וצעדים ודברים אני אראה לכם, ואיזה השקעות אני אציג לכם, ולכמה קורסים תירשמו כדי להירשם לקורס, כדי להתחיל להתעניין, כדי להתחיל להבין שאתן יכולות ורוצות להתעסק ולהרוויח כסף, צריך שינוי תפיסה, והשינוי הזה לפעמים לוקח זמן, אבל הוא נשאר לנצח. זה משהו שאותי מאוד מעודד. once הגעתם לשם, אני אומרת לכם באמת, מנשים שאני רואה סביבי, once התחלתם להבין את הקסם הזה, שביצירה של כסף, אין דרך אחורה מהדבר הזה. אין דרך אחורה, וזה דבר קסום ונהדר, ואני מאוד מתרגשת כשאני רואה סביבי נשים שעסוקות בלייצר כסף ולא בלחסוך אותו. כי חיסכון אגב, הקטע הזה של חיסכון נשי, וואי, אני אספר לכם סיפור, יש קבוצה שאני אוהבת אותה, קבוצה שנקראת עוברות ושוות, אגב כסף ואגב להסתובב במעגלים של דיבור וצמיחה פיננסית, נקודה מספר 6 בשקף הזה, אז יש קבוצה של עוברות ושוות בפייסבוק, קבוצה שמדברת על כסף, והיה שם פעם פוסט שמישהי העלתה, והיא סיפרה שהם זוג והם חיים בתל אביב, ויש להם הוצאות ככה וככה, והכנסות ככה וככה, ולא משנה מה היא, והיא גם ציינה שם שהם גרים בדירה ללא משכנתה, ולא משנה מה הם עושים, הם לא מצליחים להתקדם כלכלית. לפוסט הזה היו בערך 1,500 תגובות, עברתי אחת-אחת,
95% מהתגובות התייחסו להתנהלות הכלכלית שלהם ברמת החיסכון. זה הגיע עד רמה של תגובות של תפסיקו לאכול בשר ותעברו לתזונה צמחונית כי זה חוסך כסף, לא שאני מביעה דעה לתזונה לכאן או לכאן, אבל זה הגיע לדקויות של העצות הכי יצירתיות, הכי כאילו יוצאות מהקופסה לגבי איך אפשר לחסוך כסף, כשכל מה שאני ראיתי בפוסט זה שהם גרים בנכס ללא משכנתה, בארבעת הקירות האלה יש להם המון כסף, שיכול להפוך להיות המון כסף, שהם לא עושים איתו שום דבר, ודיברתי שם על הנושא הזה, והייתי פחות או יותר היחידה מבין המון תגובות, אני ועוד כמה, שראו יצירה של כסף, ולא צמצום שלו. ואני חושבת שזה אחד הדברים הכי משמעותיים שלנו, בתפיסה שלנו של כסף כנשים. רוב הנשים שעושות צעדים שקשורים לכסף, זה ללכת לעמותות כאלה ואחרות שהן מדהימות, ואני חושבת שזה נפלא, שמלמדות אותם איך להתנהל כלכלית יותר נכון, ואיך לחסוך יותר בהוצאות, ואני אומרת שלא משנה כמה אנחנו נתאמץ לעבור מהוט ל-yes, ולחסוך 20 שקלים בחודש, אם את אותו מאמץ אנחנו נשקיע בלדמיין איך אנחנו יוצרות יותר כסף, והדמיון הזה יהפוך להיות צעדים שאחר כך יובילו אותנו לייצר אותו, אני מבטיחה לכם שאין מה להשוות בתוצאה שיכולה להיות מלייצר יותר כסף, לעומת המאמץ שנדרש בלחסוך. וההבדל המהותי הוא שבייצור של כסף אין גבול ובחיסכון יש. כי אתן לא יכולות להגיע למצב שאתן תחיו על 0 שקלים בחודש, וגם אם כן, זה ייצר שם. אתן לא יכולות לחיות במינוס, אבל אין גבול לכמה אתן יכולות לייצר, אוקיי? אז שינוי תפיסה לוקח זמן, אבל נשאר לנצח, ואני מרגישה ששינוי ב-state of mind באמת מתחיל מצעדים קטנים ותשומת לב לשיח פנימי. בתור התחלה היכרות עם המרחב הפיננסי האישי בנגיעות קטנות כל פעם. הגמילה שלי מהפחד, מהחשבון בנק שלי, היה להיכנס לחשבון הבנק פעם ביום ולצאת אחרי 5 שניות. אני ממש רצינית. הייתי נכנסת לחשבון בנק, נבלת ויוצאת, ואחר כך הייתי נכנסת לחשבון בנק, נמצאת שם 5 דקות, נבלת ויוצאת, ואני אומרת גם לכן, זה נשמע לכן אולי טיפשי, אבל המון פעמים העולם הפיננסי הזה נתפס כמשהו כל כך גדול, ואם אנחנו מפרקות אותו, אם אנחנו פתאום מתחילות לחוש אותו באיטרציות קטנות כל פעם, זה באמת יורד בגרון הרבה יותר. אז להיכנס לחשבון ולצאת, או לבדוק מה קורה בחשבון, להתקשר לסוכן פנסיה, אם יש לכם כזה, ולשאול, מה לי, מה קורה, כמה יש לי בפנסיה, סתם לא תעשו עם המידע הזה כלום, אבל דיברתם רגע על כסף. נגיעות קטנות כל פעם, תשומת לב לדיבור מזלזל פיננסית כלפי עצמנו, תקשיבו, זה קריטי, אנחנו מחכות ליום שאחרי הפטריארכיה שבו יסתכלו עלינו כשוות בין שווים, שמבינות בכסף ומגיע לנו כסף, אבל אנחנו עם עצמנו מספרות לעצמנו שאנחנו לא יודעות להרוויח, לא מבינות, לא, אז זה מתחיל מעצמנו, תשימו לב כמה פעמים עולה לכם הדיבור הזה. אני שמתי לב בהקשר אחר של החיים שלי, אגב, יש לי קטע כזה שמתי לב בזמן האחרון, שלמרות שיש לי המון כוחות נפשיים לעשות דברים גדולים ואומץ וכולי, ביום יום שלי אני בכיינית מטורפת. כל פעם שיש לי משימה, זום, פגישה, יש לי מחשבות כאלה, עולות לי מחשבות של יו, איזה קשה הולך להיות לי, כמה זה קשה וכמה אני מסכנה, ובזמן האחרון, בזכות איזה חברה, אני משתמשת בכלי שנקרא אולי לא. אולי לא, זה כפתור דמיוני שאני מדמיינת אותו באוויר, שאיך שאני מתחילה לספר לעצמי שקשה לי והולך להיות לי קשה ואני לא אשרוד את זה, עולה כפתור שאומר אולי לא, אני בוחרת ללחוץ עליו, ופתאום אני חושבת שאולי לא יהיה לי קשה. אולי דווקא אני ממש מסוגלת לעבור את מה שאני הולכת לעשות, אותו דבר עם השיח הפיננסי. אני לא מבינה בכסף, אולי לא נכון, אולי אני כן מבינה, אני מפחדת רצח להיכנס לחשבון בנק, אולי זה לא כזה מפחיד, אולי כן יש לי מה לעשות, אולי כן הגיוני שאני אקבל העלאה בשכר, אולי אני כן מבינה בכסף, אולי אני לא מבינה באחוזים, בכיתה ג' לא הצלחתי לחשב את זה, ועד עכשיו יש לי טראומה, אולי יש מחשבון, ואפשר לחשב אחוזים במחשבון, לדוגמה, המון דברים של כאילו שנייה,
לבקש העלאה בשכר, בום, 1,000 שקלים לכולנו מחר בחשבון הבנק שהופכים להיות 1,000,000 שקל בעוד 30 שנה, 2,000 שקלים זה 2.5 מיליון, אני מזכירה לכם, לבקש העלאה בשכר, זו פעולה כל כך פשוטה בשביל הפרוספריטי, השליטה, הבחירה שלנו. להתחיל להפקיד לקופת גמל או השקעות אחרות, דיברנו על זה, להתרחק מסמי הכבאי וחבריו, דמות אהובה על הילדים שלי, אבל דמות שאני לא אוהבת אותה בכלל, זה כל אותם אנשים בחיים שלכם, שאם אתם עכשיו תתחילו לדבר על כסף, וכן, זה לרוב גם באמת יותר גברים, שלחלקם לא כל כך נעים שנשים מדברות על כסף, יספרו לכם למה זה לא הגיוני עכשיו, שתתעסקו בזה, אתם לא צריכות לחשוב על זה, ויש לכם ילדים, ותתעסקו במה שחשוב, זה קולות של סמי הכבאי, לא, זה מפחיד מדי, זה השקעות, זה מסוכן, צריך לעבוד קשה, ורק עבודה קשה, תביא כסף, זה קולות של סמי הכבאי. לזהות אותם, ולשים אותם במשבצת ששם הם מיועדים, שזה ביוטיוב, סמי הכבאי וחבריו, כזה. להסתובב במעגלים של דיבור וצמיחה פיננסית, יש אין סוף, ומי שרוצה שתפנה אליי באמת בפרטי, יש קבוצות פייסבוק, יש פורומים, יש קורסים, יש באמת אין סוף, מי שרוצה להתחיל להיות במקומות האלה, ולהתחיל לקרוא, להתחיל להריח את התוכן הזה, והדבר האחרון זה באמת לדבר על כסף בכל רם, בינינו לבין עצמנו, אנחנו עם המשפחה שלנו, אנחנו עם החברות שלנו, אנחנו עם החברים שלנו, במקומות העבודה שלנו, ועם הילדים והילדות שלנו, הכי חשוב. ודבר אחרון והכי חשוב מבחינתי, תקפצו למים, זה להעביר את כל מה שבאמת דיברנו בתיאוריה לפרקטיקה, להתחיל לשחק ולהריח ולהתעסק עם זה ולחלום את זה ולהתרגש מזה ולחייך סביב זה, ושזה לא יהיה קושי, כמו שזה נאמר באמת קודם בצ'אט, כי באמת שמותר לנו. מותר לנו ואנחנו לא צריכות לחכות ליום שאחרי הפטריארכיה שמישהו יגיש לנו על מגע של כסף את האפשרות להרוויח את זה ולהתעסק בזה ולייצר את זה, אנחנו יכולות לעשות את זה כבר מעכשיו. וזהו, ואני לא נשארנו כמעט זמן לשאלות, אז אם יש כזה 2 דקות, אכלתי את הראש כפי שאמרתי, כותבים לי שעדיף לקרוא לכפתור, אולי אני כן, לגמרי, זה הרבה יותר חיובי מאשר אולי אני לא. איך אני רואה יצירה כסף מדירה שאין עליה משכנתה? דירה שאין עליה משכנתה, אפשר למשכן אותה, אפשר לקבל עד 50% מערך נכס קיים, אם יש לכם דירה ששווה 2 מיליון, זה אומר שמחר בבוקר יכול להיות לכם 1,000,000 שקלים, שיכולים להפוך להיות המון סוגים של השקעות. יכול להיות נכס בחול, זה יכול להיות כמה נכסים בחול, זה יכול להיות נכס בארץ ונכס בחול עם משכנתה נוספת, זה יכול להיות חלק בשוק ההון וחלק בארץ, זה יכול להיות הקמה של עסק, המון דברים שאפשר לעשות, אבל שוב זה להתחיל להתעסק במינוף. נגמר לי הזמן? אני רק אגיד שבאגרסיביות עוד מעט תחזירו אותנו למליאה, אז... אז אני רק רוצה להגיד באמת, לפני שאנחנו נפרדים, ממש תודה שבחרתם לבוא, ועל הזמן ועל ההזדמנות, מיכל, והיה לי מה זה כיף, ממש. תודה רבה, ממש חשוב, לא מובן מאליו, תודה. כולם חזרו? טוב, אז אני שמחה לראות שוב במליאה את כולן, ואותי במימדים מאוד גדולים. אני מקווה שהיה לכם ככה משמעותי, אני הייתי בסדנה שבטוח עכשיו אני הולכת לעשות גם מלא כסף וגם לשחרר מלא אמונות מגבילות, כל מה שהייתי צריכה זה שעה בלוז כדי לעשות שינוי תודעתי כל כך עמוק, וזה היה באמת אבל מעורר השראה. אני רוצה רק רגע לדבר על מה הולך להיות עכשיו, כי זה החלק, הוא מאוד מאוד חשוב לנו לכנס, גם כי אנחנו מאמינות שהמדיום זה המסר, ואנחנו רוצות לעשות איזושהי תרבות אחרת, אז אנחנו גם רוצות להשתמש בחוכמה של כולן, ולהחזיק את זה שהשפע נמצא אצל כל אחת וכל אחד, ושיש לכל אחת משתתפות בכנס משהו לתרום לנו. וגם אחר כך אנחנו, שנעשה מהלך השתתפותי, גם בסוף יהיה לנו איזשהו פאנל, אז אני רגע רוצה לעשות לנו איזשהו סדר, אנחנו נצא עכשיו להפסקה של 15 שעה, ככה קפה, אבל אני ממש רוצה שתחזרו, כי החלק הבא שלנו בעצם מעגלי שיח בתוך חדרים, שבהם לכל אחת ואחד, ומי שלא רוצה גם לא חייב, אנחנו במקום של בחירה,
יהיה לנו איזה שהם מעגלים שבהם אנחנו נוכל לשתף תובנות, נעלה כל מיני חוויות שלנו על מול גם המושג הפטריארכיה, גם על מה ששמעתם בסדנה שהייתם בה או בהרצאה של מרווה, ויהיה איזושהי הזדמנות לעשות שיח בקבוצות קצת יותר קטנות, ובסוף גם בין אם מי שדיברה ובין אם בחרה שלא, יהיה לנו גם הזדמנות לכתוב את הדברים באיזשהו קיר משותף שלנו, כדי שיהיה לנו תוצר מהכנס. אז אני ממש מבקשת, יש לכם עכשיו 7:16 דקות, שב7:30 נשוב לכאן כולנו, תהיה לנו חלוקה רנדומלית לחדרים, היא לא קשורה לבחירה, פשוט איזושהי חלוקה מחדש, גם שיהיה לנו הזדמנות לפגוש עוד פרצופים בסביבה יותר אינטימית, ולכל חדר כזה תצובת מנחה שתאסוף מאיתנו את המחשבות, הגיגים, תובנות ונקודות מבט שונות ומגוונות. אז, ורגע אני אגיד עוד משהו על ההמשך, למרות שכבר קיבלתם את הלו"ז, אבל אני יודעת שזה כבר שעות שקשה להחזיק. בסוף המעגלי שיח יהיה לנו הפסקה קטנה, ואז יהיה לנו פאנל אקטיביסטי עם נשים וגברים פורצי דרך, שמי שתוביל אותו זה נרקיס אלון, ואם אתם לא יודעות מי, אז יש לכם רבע שעה לעשות גוגל ולהבין את הכבוד שנפל בחלקנו שהיא תפגוש אותנו בשעה כזאת. זהו, אז אנחנו נחזור לכאן בדיוק בשעה 7:30 למעגלי שיח, ועד אז תעשו קפה ותגידו שלום. תודה מיכל, זה ייקח דקה או שתיים כדי לפתוח את החדרים.